usually to receive this bracelet. הצמיד האלקטרוני נכנס לחיינו בסערה לפני שבוע. I had the possibility to be at my home, isolated at my home, and I think that's a very nice idea. הרעיון באמת אולי נחמד, אבל בביצוע יש לא מעט בעיות מסתבר. המכשיר מת, הכנסתי אותו לטעינה עכשיו. הנה הוא עולה. הודעות. הוא לא בכלל קלט שהוא על בטריה נמוכה, הוא פרק מ-70 ל-0 די מהר, אתם רואים שפה 0. בקיצור, מערכת לא יציבה כלל וכלל. המערכת הזאת היא בפירוש לא עובדת. מוקד שיש יציבות במערכת לא פונה אליך, לא בודק. היום בכנסת קודם העניין. סגן שר הבריאות אומר שבפיילוט רוב מכריע של משתמשי הצמיד האלקטרוני הקפידו על הבידוד הביתי. הייתה היענות גבוהה מאוד, רוב המכריע של המשתתפים הקפיד על הוראות הבידוד, ולמעשה, בזכות הצלחת הפיילוט, אנחנו הולכים להציע את החוק הזה. אבל בפועל קשה לדעת אם באמת הדבר נכון. מהתיעודים שתראו כעת, מתברר שלא בהכרח. למשל, ברק קיבל את הצמיד בנתב"ג, המערכת בנויה משלושה רכיבים, אזיק, טלפון ייעודי ויחידה ביתית. זה האזיק האלקטרוני, אליו מחובר טלפון נייד, כמו שאתם רואים, אני חייב להיות באזור מקום הבידוד. יש אביזר נוסף שאמור להיות מותקן בבית, לא קיבלתי אותו, כאשר אמרו לי שלא כולם מקבלים אותו, והם יודעים. בפועל, למשל במקומות רבים ללא קליטה, פשוט אין דרך לאתר את אותו אדם. אני מבודד במרתף אצלנו, אז אין קליטה, אבל זה לא מעניין אף אחד, הם לא מתקשרים לשאול, למה הם לא מקבלים אות מהמכשיר. ועוד בעיה נוספת, הטלפון פורק סוללה די הרבה, למעשה הוא כבוי לחלוטין, גם כאן איש לא ממש בודק. אני שבוע בדיוק בבית, הפלאפון עם הצמיד סגור חצי מהזמן, הבטריה קורסת, אף אחד בכלל לא בא לבדוק, לא משטרה ולא כלום. יכולתי לטייל ואף אחד לא יודע כלום. עדיין עם האזיק, עדיין עם הטלפון שמחובר אליו, אני רואה שהוא כבר לא עובד, הוא היה על 70% לפני שעה, אבל אף אחד לא התקשר לראות מה קורה ולמה זה לא עובד. לא הדבר הכי מוצלח בעולם. בימים הקרובים הכנסת תאשר את השימוש בצמידים סופית. כדאי אולי לבדוק שכולם מקבלים את כל החלקים, שהסוללות באמת תקינות, ושאולי בכל זאת יפקחו קצת בשטח, כי אם לא, אל תתפלאו אם חלק ניכר מהמבודדים פשוט יצאו לטייל.